שולה, ברוכה השבה. ממש. We are here again. All over again. איך זה קרה? איך זה קרה? כנגד כל הסיכויים. כן, זה היה נגד כל הסיכויים. אני רק רוצה שכולם ידעו, שאנחנו החלטנו שאנחנו לא מדברות יותר. אנחנו לא דיברנו כמעט שבוע, זה היה מאוד קשה. אך ורק שנבוא לפה ושזה יהיה אותנטי. נכון. שזה יהיה אותנטי. נכון, איתך דיברתי. כי זה לא מפחית מהאותנטיות שלי שאני מדברת איתך. גם בדרך לפה שבאנו, אז ממש לא דיברנו על שום דבר שקשור לזה. לא, ריחלנו על דברים אחרים. נכון. על דברים שאסור לנו לשדר. אבל, שתדעי לך שהתכוננו בזה שאמרנו כל אחת תביא אוזניות ונשב נכון. נו, רגע, לפני שאנחנו מתחילות, קיבלת תגובות כאילו? אפשר לשמוע תגובות קצת? כן. יאללה. כולם בצד שלי. פחות בצד שלך. מה? מה את מדברת? מה הבעיה? האמת שכולם מפרגנים, כולם ממש חמודים, כולם רוצים לבוא להתארח פה, למה? הקטע זה מאי ואני. כולם רוצים לבוא להתארח, וכולם יש להם מלא רעיונות ומלא עצות, אז תודה. וזהו, אבל זה כאילו, אתה לא יודע איפה זה פוגש אותך, נגיד, ראיתי חבר שלנו בסופר, שהוא פתאום פרגן כזה, וואו, בסופר, תגובות בסופר, ופתאום פגש אותי איזה מישהו שאף פעם לא מזהה אותי, ואני מזהה אותו, ואף פעם לא מזהה אותי, ואז פתאום אמר לי, כזה. כן, מה חוץ מלקלל אותך, מה היה לך? אני שכרתי שירותי הבטחה. את יודעת מה החלק הכי מצחיק בכל הדבר הזה? כאילו היה איזה סנסציה סביב הצהרון ובלה, וזה צולם לפני כמה שבועות, נכון? עוד היה בית ספר. נכון. עוד היה צהרון בשלב הזה. עכשיו לא ניכר, אבל חופש גדול. נכון. אבל חופש גדול. אבל אני לא שלחתי לצהרון בחופש הגדול, גם לא שלחתי לקייטנה של הבית ספר. שלוקי כאילו בקייטנת כדורסל, עד 1. אז את בעצם ממש חמודה. אני בעצם חמודה. אני לא מאמינה. את מבינה? כאילו, השחירו לי פה לחינם. רפאל, לכל מי שדאג, רפאל ב1 בבית, איתי, אנחנו עושים דברים, אנחנו בקאנטרי. אני מרגישה שהחברות שלנו ממש משפיעה עליי. לרעה. לרעה מתמיד. אבל פעם שצריך לקחת תגידי לי, אני גם ב1 כבר בבית. נכון, אז לא, אבל אנחנו לא יכולות להיפגש. נכון, אסור לנו. אבל, אז רק רציתי להגיד שבאמת, תודה על כל התגובות הטובות. תודה גם על התגובות הפחות טובות, אתם יוצאות לנו טראפיק, זה מעולה. נכון? זה מעולה, אנחנו אוהבות גם את הטובות וגם את הלא טובות. נכון. תודה רבה. בעיקר תודה לנועה, שהביאנו עד הלום. גן וכיתה. אז פרק ראשון. גן וכיתה, זה פרק בפני עצמו, זה פודקאסט בפני עצמו, ממש. מה זה? זה עולם בפני עצמו, ממש. זה נקודה בחיים, נכון? אני יכולה להגיד לך שנגיד הרבה יותר נהניתי אני בבית ספר, שלא נגיד בחטיבה, נכון יש ערים שכאילו החטיבה והתיכון הזה מחובר, נכון. בעיניי טעות, איזה כיף היה לי בחטיבה, הרבה יותר מה שהיה לי בתיכון. למה? וואו, איזה שטויות עשינו, נראה לי זה שטויות שכבר לא קורות היום. כאילו, הייתה לי חברה ממש טובה, מאיה, אני זוכרת אותה. איזה מאיה, ברור, מאיה. יפה, ומאיה באמת הייתה קוראת אותי מצחוק ברמה שכאילו, היא הייתה עושה שטויות, אני הייתי נקראת, והיו מוציאים את שתינו. יפה. כאילו, כן. אני זוכרת, היה איזשהו שיעור אחד, עכשיו זה היה שיעור ערבית, ומאיה נכנסה לארון, והיא כל השיעור, היית עכשיו זה ארון של פעם, זה ארון מתכת כזה, ראיתי את האצבעות שלה מתוך החריצים, וכל השיעור אני נקראת מצחוק, אני יודעת שהיא מפגרת בתוך הארון, כאילו היא תקועה שם בפנים. רגע, כבר אז ידעת שהיא בתוך הארון. כן, ואז כל השיעור היא בתוך הארון, 5 דקות אחרונות, היא יוצאת מהשיעור, עושה ומסכנה המורה, ואני חושבת שאני, באמת, אני עוד שנייה התעלפתי מרוב צחוק, באמת, זה היה,
לא יודעת מי, איזה מסכנים הילדים היום שהם לא יחוו דברים כאלה. הם לא חווים, מאיפה את יודעת? מה, היית בבית ספר? היית בחטיבה לאחרונה? די, אם את חושבת שכמו אצלנו מישהו יושב ומעשן ומאפר באמצע השיעור, זה דברים שלא קורים היום. אצלנו זה... היום הם וייפ, בגלל זה. אבל מעשנים וייפ בשיעור. מה לנו היה זה אחד היה יושב מעשן מהחלון באמצע השיעור? לא, אבל למה את חושבת שהיום זה לא קורה, כאילו? מה כבר קורה? לא, השתנו דברים, כאילו... לא מצחיק כמו פעם. לא, לך לא מצחיק, יש לך 2 ילדים, זה לא סיטואציה מצחיקה. לא, זה קצת מצחיק. זה קצת מצחיק. אני יוצאת פה שונאת ילדים, וואו, זה נורא. לא, אני אוהבת את כל הילדים. אני למדתי פסיכולוגיה, כדי להיות פסיכולוגית ילדים. נכון? לא נקרא, לא. אבל לא חושבת שהם עוברים את מה שעברנו. לא? לא, אולי הם גם קטנים עדיין. או אולי לא מספרים לך עדיין. לאמא שלך, את סיפרת את הדברים שעברת? שום דבר, רק שישעו אותי, אתה יודעת? אני לא יודעת אם את יודעת, היה איזה פעם אחת, אני ומאי לא היינו ביחד בתיכון, אבל היינו חברות כולם. היה איזה יום אחד שאנחנו, כל הבנות, לא יודעת מה, איחרנו לשיעור, ניחמנו את אחת הבנות, היה איזה אסון כנראה, והיה שיעור היסטוריה, וכולנו נכנסנו לשיעור, וזה גם היה כל כך מצחיק, כי נכנסנו כאילו נורא בשקט, אבל היינו 30 בנות, אנחנו נכנסנו והיה גם נפילה מאוד שקטה כזאת, אחת על השנייה, המורה להיסטוריה התחרפנה, העיפה את כולנו. עכשיו גם, עד אני זוכרת את השולחן שהוא נכנס לי בצלעות, אבל לא יכולתי לצחוק כי פחדתי, ואנחנו מתות, ואז מה הם עשו מפגרים בבית ספר? השעו את כולנו באותו היום. נו. עכשיו מה אנחנו עשינו? הלכתם לקאנטרי. הלכנו לפארק. ברור. כולנו לקחנו רכבת, ונסענו ללונה פארק. כולנו לקחנו את מאיה. לא שיתפו פעולה, הם ידעו שזה קורה, אבל העלימו עין. לא, אמיתי. וכן, וכולנו נסענו ללונה פארק, זה היום אחד המצחיקים, כל הבנות זוכרות את זה, נכון? איזה מצחיק היה, את מבינה גם איזה מפגרים המורים היו. איך נתנו, איך השעו את כולנו באותו היום? מה חשוב שנעשה? את יודעת שהשעו אצלנו ילדה בכיתה א'. די. היא עשתה איזה משהו, לא יודעת מה היא עשתה. מה היא עשתה? לא יודעת, אבל איזה מין עונש זה להשעות ילד בכיתה א'. נכון, זה עונש מוזר? נו, עוד יום, זה עונש. תבואי עוד יום. לילד ולהורה. תבואי בשבת. זה עונש. זה נכון. כאילו, אני חושבת שאני חובה להיות אימא לילדים בבית ספר אחרת ממה שאימא שלי חוותה. קודם כל אבא שלי היה כאילו, קודם כל למדתי בבית ספר לאומנויות. אז היה כאילו, הכל היה מאוד אומנותי, וההורים כאלה רוחניקים וזה. וברמת השרון זה לא כל כך הווייב, כאילו מאוד אכפת להם. יותר רציני. יש שיעורים פרטיים, בכיתה א' ב', אנשים בשיעורים פרטיים וכזה. אני רוצה להגיד לך שהתחלתי לקחת את לילי למורה פרטית לאנגלית בשכונה. והיא ממש נהנית. ראית פריבילגית? למה ילדה בכיתה א' צריכה מורה לאנגלית? היא רוצה להיות יוטיוברית בכיתה ב'? כאילו... לא, אני חושבת שזה הדבר הכי חשוב. אז למה שלא תראי לה סרטים ללא תרגום באנגלית, סרטים שהיא מכירה בעברית? למה שהיא תסבול? אני לוקחת עליהם מורה, היא שרה לה שירים. מורה אחרי צהריים, מורה פרטית, ב-200 שקל לשעה זה לא סבל. דבר ראשון 150, דבר שני, היא נהנית ברמות. מאיפה את יודעת את זה? אני יודעת, כי אני לוקחת אותה, ואני, גם פעם ראשונה אני ישבתי שם, לוודא שהכל תקין. את נראה לי את צריכה שיעור פרטי באנגלית ב-150. אני מקרה אבוד. דבר שני, היא ממש נהנית, גם לילי היא לא דומה לאמא שלה, היא ממש אוהבת ללמוד. כן. והיא יחידה צדיקה בסדום שיצאה דומה לאבא שלי, היא ריאלית לחלוטין. כן? והיא יודעת מתמטיקה, היא קוראת. אז על אחת כמה וכמה, למה את לוקחת אותה למורה פרטית בכיתה א'? למה? זה ממש נחמד, היא באמת נהנית. מה הם עושים? שירים וריקודים באנגלית. אני לא יודעת, אבל זה נראה לי, זה פרטי? זה פרטי, אבל זה שירים וריקודים. זה רק אותי כאילו מלחיץ הסיטואציה. את קופר היית שעורכת להם מורה פרטית באנגלית. לא, she's fine. she's fine. רגע, כמה בנות בכיתה של לילי הולכות למורה פרטית באנגלית? לא יודעת. לא להמציא. מה אכפת לי? לא להמציא. לא יודעת, באמת שאלות. אני יודעת שהרבה באפליקציות האלה, במחשב. בנובקיד וכל אלה. כאלה, כן, כמעט כולם. ממה שאני יודעת. בסדר, כי זה make sense, כאילו יותר make sense מבחינתי מאשר לשלוח אותה לשיעור פרטי באנגלית. אני רוצה להגיד בתור ילדה, היה לי מורה פרטית להכל. הכל. באמת? להכל. באמת. להכל. כל נושא. עברית, חשבון, מדעים, הייתה לי מורה פרטית
שהייתה בעצם סוגרת לי, היום בבגרותי, סוגרת לי אמא שלי פינה. ברור. ויושבת איתי על השיעורי בית. ברור, זה פשוט בדיוק. כן. בלי לקנות טייץ. כן. היית בחוג בלי לקנות טייץ. כן. זה עזר? כן. כן? כן, אני הייתי ילדה טובה, אבל לא היה לי עכשיו תחת לשבת ללמוד, הייתי עסוקה במי להיות חברה ומי מקובל ומי לא. וראינו גם את החברות שבחרת בסוף. בחירה מצוינת. בחירה מצוינת. חגך שבזכות כל החברות היה לנו הכי כיף בעולם. איזה כיף. נכון. איזה כיף שכיף. באמת, הכי כיף שכיף. נו. אבל בואי נדבר רגע על מה קורה היום, כאילו בגן נגיד של גון. אוקיי? אספר לכם מה קורה בגן של כן, גון? אספר לכם מה קורה בגן של גון? כן, כן. וואו. אנחנו בקייטנה של הצהרון. נו. לא רוצה באמת יותר מדי להתעצבן, אבל כרגיל משפצים את כל הגנים מסביב. אוקיי. אז כולם לקחו לגנים אחרים, כי אין להם איפה להיות, כי משפצים להם את הגן. הגן שלנו נשאר, ואגיד לכם יותר מזה. איזה גנים באשכול הזה? כן. הגנים חדשים, מה יש לשפץ? לא יודעת, הזוי. ורק את הגן של גון לא משפצים, שאני שמחתי, כי ממש אין לי כוח עכשיו שהעבירו אותי לגן בטיזי. יפה? מה קרה? משפצים את הגן מלמעלה, עכשיו שמחתי כי זה הגן שהוא עובר אליו, אמרתי לפחות להגיע לגן שהוא פץ. ואז מה קרה? יום אחד התקרה התחילה לטפטף, יום אחד לפני יומיים, התקרה התחילה לטפטף, עכשיו אנחנו מקבלות הודעות מהגננות, מהזה, כל מי ששם, שילדים בחוץ, כי אי אפשר גם להדליק את המזגן, כי התקרה מטפטפת, והילדים היו, לא יודעת, כל היום כמעט בחוץ, אז אני כמובן לא יכולתי להתמודד, אני כבר ב10 באתי לקחת אותו, אם לא לפני, עכשיו אני מגיעה, מסכנים הילדים, כולם אדומים, מזים, נדבק להם, כל השווארמות נדבק להם מסביב, אמרת לו בוא מסכן, בוא, שחררתי את ווילי, מסכן, ולקחתי אותו, ואז יום אחרי זה כמובן העבירו אותנו לגן בהרצליה ב'. רגע, אז אין כאילו עכשיו בקבוצה שלו, אצלנו ישר היה מתפתח, אני רוצה לשוחח איתכם על משהו, זה ממש נראה לי לא הגיוני, כל מה שקורה בגן, האם למישהי יש, את יודעת שלאנשים אצלנו ברמת השרון, יש את הוואטסאפ של רוחברגר? ראש העיר? כן. וואו. פונים אליו בוואטסאפ. והוא עונה? יש לו זמן פלפי? כן, אני מטפל בזה, כן, הוא עונה. אולי זה המזכירה שלו. יש לנו אימהות שאומרות, לא, אני ממש אשלח לו על זה הודעה עכשיו, אני עכשיו מציפה את הנושא, ככה, וזה קורה. מה היה להציף? כל הגן היה מוצף. איזה נושא להציף? הגן טפטף מה? גם ריחמתי על הגננות שלנו הן בנות דודות, אז הם באמת, שיסלח לי אלוהים, עם שכבות. מה זה שכבות? אם הבן שלי טפטף שהוא היה עם דפוק אותי וטישרט, הגננות באמת הם היו באמת, ואני לא נוטה לרחם, אני ריחמתי עליהם, וואו, וצ'יק צ'ק פינו את רוב הילדים. לאן? כל אחד לביתו הוא. כן? הביתה? תראי, את יכולה להיות עכשיו בחוץ? אני אפילו פה לא יכולה, אפשר להגביר את המזגן, מי ששומע אותנו שם בקונטרול. כן, נכון, חם. אבל כן, זה מה שהיה. אז לא הבנתי, אז היה שיח, היה נזיפות, לא היה תמיד, העבירו אותנו גן, אני בגן בהרצליה ב' עכשיו. מה? כן. הנה החלום, בדיוק דיברנו על זה שטולה שולחת לגני שעשועים בכפר שמריהו. אז היא outsource herself לגן בהרצליה ב'. לא יאומן איך זה קרה לי. וואו. כמעט 7 דקות נסיעה. מאמינה? במקום דקה ברגל. גן משופץ? אני ציפיתי שהגן יהיה יותר מרשים. כן? הרצליה ב' לא מרשים? סטנדרטי. סטנדרטי? כן. אין יותר גרוע מסטנדרטי. אני עכשיו בחיפושים לבית ודירה וזה, ואני כל הזמן הולכת לכל מיני בתים. אז אני הולכת באמת לבתים כזה, את יודעת, קצת יותר ישנים, ובתים קצת יותר חדשים, ובתים שהם ישנים שעשו להם שיפוץ, והכי נורא זה ללכת לדירות קבלן. אין כלום. כלום. רצפה אפורה, פאנלים שחורים. סטנדרט. אימא'לה. זה הכי עדיף מתחת לסטנדרט מאשר סטנדרט, נכון? נכון, אני אגיד לך מה, אני חושבת שכל דירה anyway צריך לשפץ. לא משנה כאילו לאן תעברי, זה צריך לעבור שיפוץ. לא, זה היה סופר סטנדרטי, סופר ממוצע. איזה דיכאון. וזה היה נורא, לא משנה.
אני אעדכן אותך לאן להגיע next week. אני אשמח, מתי זה קורה? אין לך זמן כבר. בראשון לאוגוסט. מתי תמצאי דירה? מטורף, אני מצטער. תגידי, איך ללילי? בכיתה א', סיימה כיתה א'? כאילו היא מבסוטית, לילי היא קטנה? לילי קטנה, לילי דצמבר. דצמבר, גם שלוקי אוקטובר. באמת, היא כיף לה ברמות, אבל אני חושבת שמאוד כיף לה, כי היא גם מאוד מחוזקת. כאילו, אני חושבת שילד שהוא מגיע מחוזקה, שגם מרימים לו, אני בעיקר מרימה לה. אוקיי. אבל ברגע אני חושבת שגם כשאני מרימה לה גם במשהו שהיא לא טובה, כן. אז זה גורם לה להרגיש טובה גם כשהיא לא. ואז זה אוטומטית, יכול להיות שאני טועה, אבל אני רואה את זה עליה, שאני מרימה לה על משהו שהיא לא עושה טוב, והוא פתאום נהיה טוב. היא מאמינה שהיא באמת עושה את זה טוב, אז זה נהיה טוב. אני חושבת שצריך לאמץ את זה גם למבוגרים, להאמין שאתה טוב במשהו טוב, זה לא סדנה להעצמה פה. לאמץ שאתה טוב. אין לי משהו רע להגיד. באמת, יש לה בית ספר מושלם. איזה כיף. זה כיף. זה אחרי התגובות שקיבלת בטח מהמנהל על ה... לא, הוא לא הגיב. אחרי שהרמתי לו. לא? כלום? ככה קראת לו צעיר בפריים טיים והוא לא הגיב? לא, הוא התעלם. אני בהלם. תגידי, ואיך החבר'ה בגנים, בכיתה הצעירים, מבוגרים, אני יכולה להגיד לך רמת השרון, עיר, התגשמות כל החלומות שלי, עיר ללא הפסקה, התגשמות כל החלומות שלי בעיר, אבל כאילו הורות מבוגרת יותר. אצלך אני רואה ילדות מתוקות, קטנות, מסתובבות עם עגלות. כן, יש הרבה צעירות בשכונה, אבל אני חושבת שמי שאיתי דווקא אני יותר צעירה מהם. אני לא יודעת איך יצא, כל השכונות כאילו בנות 20, כל השכונה, וכאילו בכיתה שלי אני הכי צעירה. לא יודעת איך זה קרה, לטעות שלי. אולי אני עשיתי ילדים מוקדם, אולי אני קצת פרחה. שעשיתי ילדים. מתי ילדתי לי? 27. זה לא כזה מוקדם. נכון. אז מה את משחקת אותה? לא יודעת, אבל אני עדיין בין הצעירות בשכבה. אצלנו הגילאים הם 40 עם 50. בסדר, אבל רוב הילדים בכיתה אפילו צוחי הוא לא בן 40. נכון. פרגית צעירה. ממש. לכולם יש קרש על צוחי? תראי. כנראה. תראי. אני לא יודעת, אבל מאמינה שכן. אין עליו. נכון. היה לך פעם קרש של איזה אבא בגינה? לא. בגן? לא. בכיתה? לא. בבית ספר? רק האלה שעשיתי מהתיכון. אבל לא. כלום. לא, מה אני צריכה שלי צחי? נכון, צחי הוא צחי. נכון. כל הפודקאסט הזה בכלל הוא בחסות צחי. נכון? טעות, זה הולך למקום שלא התכוונו. נכון, די, פוס, לא צחי. אין, צחי הוא אבל הוא החיים. וכל הבנות מתות עליו. ספרי לנו על אספות הורים. בואי נדבר על אספות הורים. אספות הורים. דבר שאני רק על עצמי אספר ידעתי, ואני יכולה להגיד שלאספת הורים שלי, אבא שלי אף פעם לא הגיע. אוקיי. רק אמא שלי. ואחרי כמה שנים גם אמא שלי הפסיקה. והם פשוט אמרו לי, מעכשיו את תתמודדי. ולא היו באים לאספת הורים? אמא שלי הייתה באה בזה, אבל כאילו, בסופו של דבר אני ניהלתי את זה. כאילו... זה ניהלתי, ילדה בכיתה ג' איזה ניהלת? לא, אני לא יודעת, נגיד השנים בוגרות יותר, כיתה זין וזה. מה יש לי להגיד? המורה משקרת. מה יש להגיד? הורידו אותי מ4 ל3 יחידות ללא סיבה. מה הסיבה? ששמתי גלוס, מה הסיבה? למה לא הוריד? זה גם הוריד לילד. מפה מגיע הקטע שאמרתי שצריך רק להרים, גם כשאתה לא טוב, להרים לילד. אז אני יום אחד הזמינו אותי אני קודם כל הייתי ביסודי מושלמת, מנגנת על כינור, כאילו זה הווייב. די נו. כן, כאילו ניתקו אותי, גם לא היה לי חיבור לאינטרנט, גרתי באמצע הרחבה. אז כאילו כל מה שעשיתי היה להיות בבית, ללטף סוסים, להאכיל פרות, לא פרות, עזים, ולנגן בכינור, אוקיי? ואז הגיעה החטיבה, אמא ואבא. שמעתי לך, היה הכי כיף בעולם. בן גוריון היה הכי כיף בעולם, נחשפתי לטולה ולבנות. אבל הייתי בנגיד. נו, אז מה?
אבל נחשפנו אחת לשנייה. פעם הרצליה הייתה קטנה והיינו 3 תיכונים, 3 חטיבות, לא. אבל זה עדיין ככה. מה פתאום, יש לנו בתוך השכונה גם נפתחו לנו מלא בתי ספר. נכון, לא משנה, היינו ממש זה, והייתי, ואז באמת החטיבה גם ההורים שלי התגרשו, ואז ממש היה שם קרייסס, כאילו זהות, קרייסס של זהות עצמית, שלא ידעתי. את יודעת שאני זוכרת שהתחילו להתגרש אצלנו הורים, וכאילו, אני חושבת שבשנתונים שלנו זה ממש הייתה דרמה. נגיד היום כל אדם שני הוא גרוש, וכאילו נכון. בעלן אהלן, ובתקופה שלנו זה היה ממש דרמה. את הרגשת? זה היה עוד קיין, ברור. את הרגשת את זה? ברור, ההורים שלי היו מהראשונים שהתגרשו, תחשבי, הם התגרשו, הייתי בכיתה ו' זין, בדיוק עליתי לחטיבה, וגם זה כאילו, זה תקופה שהיא כזה, תקופה זכורה לי ממש כזה, לא, אני אגיד לך למה היא זכורה לי מוזר, כי ההורים שלי, אמא שלי, שנה שקרה לנו, עכשיו הם עברו דירה, הפרידו בתים, הכל כאילו, אנחנו עברנו לגור בדירה, אבא שלי עבר לגור בחווה אחרת, אוקיי, הכל כאילו זה, והיא אומרת לי, טוב ולי, לא, אנחנו לא גרושים, אז אני אומרת לה, אמא, ווינק ווינק, כמה לא בבית, היא אומרת לו, לא, אנחנו פרודים, זה לגמרי שונה. מתי פנתם? עכשיו לא מזמן, זה ארוחת שישי. בקידוש האחרון. עכשיו בקידוש האחרון הם finalize the divorce. לא, זה ממש, בגלל הדבר הזה, היה איזה ערפול גדול סביב הגרושי, אמא שלי כאילו היה נורא קשה, שיגידו שהם גרושים, אז הם כאילו היו פרודים. עכשיו אני, אפרופו טיפוסים ריאליים, באמת טיפוס מאוד ריאלי, מאוד קל לי להבין, שזה המצב. קונספטים בדיוק, כאילו, name it, אל תשחק לי, כאילו זה, תגידי, כן. התגרשת כבר, נכון? כבר גמרת לנו את החיים, נכון? אז תגידי, התגרשתי, סבבה. פרודים, יום אחד תום המסכנה, איזה חמודה תום, ממש. בא ככה והיא אומרת לזה, אחותי האמצעית, והיא באה ככה ואומרת, אמא, אבא יבוא היום. את יודעת מה קרה לי? די עם האבא הזה, הם התגרשו, הם גרושים, היא משקרת לך, אמא שלי אומרת שם ככה, די תפסיקי להגיד לה את זה, אני כזה, מה תפסיקי להגיד לה את זה, תגידי לה את זה כבר. כן, וככה הודעתי לבנות שאבא ואמא התגרשו. רגע שאלה, וכאילו, ואת מרגישה שזה השפיע עלייך? מה זאת אומרת? כאילו, אחר כך שיש כאלה שהיו מעדיפים שני ההורים שלהם יהיו גרושים. אני אגיד לך מה, ההורים שלי היו להם את הגירושים הכי יפים שראיתי, זה יפה. באמת בסביבה שלי, כי הם כאילו התחילו את הטרנד, זה היה טרנד כזה שהם התחילו של הגירושים, הם באמת היו בין הזוגות הראשונים שהתגרשו כאילו בסביבה שלנו, although הם שניהם לא טלית שכולה תכלת, הם שמרו מאוד על יחסים מאוד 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 טובים, המון שנים קדימה, ובאמת כאילו התחושה הכללית הייתה שלנגד עיניהם עמדו הילדים, אנחנו היינו 3 בנות קטנות, אחותי עלתה לכיתה ב' אני חושבת או א', ואני חושבת שזה מה שעמד לנגד עיניהם, ההבנה שיש פה 3 בנות וזה מטלטל גירושים, שזה העיקר, וכאילו צריך להחזיק את הדבר הזה כמו שצריך, וזה באמת קרה. אמא שלי ניסתה כמה שהיא יכולה, אבא שלי ניסה כמה שהוא יכול, 2 אנשים בלי כלים בכלל, חסרי כל כלי להתמודד עם הסיטואציה, באמת אנשים איפים, כאילו את מכירה אותם, אבל בסדר, עשו את הבסט שלהם. זה גדלתם יפה? אני יכולה להגיד לך שאני חושבת שאת הבחירות שלי עשיתי בייסט על הדבר הזה, ואני חושבת שזה הכי נורא בעולם להגיד, אבל אני חושבת שכשהסתכלתי על ריצ'י והחלטתי אם אני רוצה להתחתן איתו, אולי היה שם איזה גם משהו שזיהה איזה טוב לב, שידעתי שגם אם חס וחלילה משהו יקרה אי פעם, זה בן אדם שהוא יודע לראות הטוב, יודע לראות ה-bigger picture, וזה ממש משך אותי אצלו. אבל אני במשפחה שבורה, זה אחד הדברים הראשונים ששמים לב. רק זה, וואו, מזה אסור להתגרש. הוא רוצח את זה, זה מהרוצחים. אז לא, אז ריצ'י הוא לא מהרוצחים, נראה לי. לא, הוא חמוד. הוא חמוד. יש לנו פינה, נכון, טולה? כן. אוקיי, את מוכנה לפינה? כן. אז ככה,
הפינה נקראת דילמות מוסריות לאנשים לא מוסריים, אוקיי? לא, הייתה פה חשיבה מאחורי הדבר, מאחורי הפינה. נו. אני אוהבת שאתם מפתיעות אותי. כן, זה הפתעה. את איתנו? אני על זה. אוקיי. סבבה או לא סבבה? יש לנו את זה? הגננת כאילו הכי חמודה, הכי מחבקת בבוקר, מחכה לילדים זה, אבל נותנת לילדים נשיקות בפה. איך לא. לא? איך בחיים לא. אבל כאילו אין גננת כזאת, הילדים רוצים להישאר בצהרון, אומרים בבקשה, איך, שום סיכוי. לא, מכות או נשיקה, טוב לא. איך. שום סיכוי. אוקיי. טוב, את שלחת ילדה בבוקר, כאילו פרפקט, הילדה פרפקט, כמה בווייב וזה, מגיעה לכיתה, מקבלת טלפון אחרי חצי שעה. ממי, הילדה לא בטוב. נראה לי משהו עם הילדה. אין לה חום, אבל היא נראה לי לא מרגישה טוב. הולכת לאסוף או לא? מה את חושבת? ברור. בריצה. ברור. בריצה. זה, אם היא שלחה אותם בבוקר, זה נס. אבל אני רוצה להגיד לך משהו חשוב. נו, כן. אבל יש לך צילומים. אני כן אבקש לדבר עם הילדה, אני אשמע את רמת החרטה, אוקיי? כי ברור לי שזו חרטה. אוקיי. אני אשמע את רמת החרטה, ולפי זה... את עושה אססמנט. בדיוק, אז אני יכולה להגיד לה, תקשיבי, אני עוד שעה מסיימת לצלם, אני אתקשר שוב למורה, תגידי לי איך את, ואז אני אבוא. אם זה קטטוני... אם את יודעת שזה חרטה? עדיין. אז אני אסיים לעבוד ועדיין אבוא לקחת אותה. כן? אני רוצה שהיא תדע שאני סומכת עליה ואני מאמינה לה. אני שרופי עלייך. מלא טעויות. זה לא טעויות, לא נכון. אני גם איב לפעמים עושה לי... איב מקשיבה לפודקאסט, את יודעת? איבתיק. כן, איבי החיים. היא מקשיבה והיא נותנת לי נוטס גם. אז אם את יכולה לדבר קצת באנגלית בפודקאסט, כדי שידעו לה להוריד אותי הקבצה. כן. אז גם את איב. אם איב מתקשרת כאילו, אז לא משנה, אני עושה, אני גם הולכת, למרות שנוצרה לי איזה תדמית של ג'פר, שלוקי זה דבר אחר, סתם. הוא אנרגטי ועדיין אני אלך לאסוף אותו. גברת, אוקיי. יש לך יום כאילו מטורף מחר, צילומים של פודקאסט, אוקיי? וצילומים לרנואר, ענו לקוחות, מלא לקוחות, אוקיי? והילד קם עם כאילו 37.7. ואותו לאמא שלי. כן? קל. ואמא שלך לא פנויה? היא תהיה פנויה. ואם היא לא פנויה? אקמול וזה? יס! תראו, זה הכל תלוי ברמת אבל 37 זה לא כזה נורא. 37.5. לא נורא. לא נורא. זה התחלה של חום. 37.8. זה התחלה של חום. 37.9. תקשיב, דבר שהוא להגיד את האמת, אין דבר שנורופן לא פותר. אוקיי? בוא נגיד את האמת. אני אולי ג'פר, אבל היא רוקחת בבית קוקטיילים. אני רוקחת, אני גם יכולה להגיד לכם שאין דבר שקצת אקסמול לילה. ונורופן בערבוב עם צ'ייסר, אין מחלה שזה לא פותר. וידעת כמה לתחייה. אבל אין מה לעשות, יש ימים ששולחים את הילד לגן עם נורופן, אנחנו מקללים את ההורים האלה, בתוך תוכנו, גם אנחנו עשינו את זה. נכון. אבל ברגע שאני מתפנה, אני מלאת איסורי מצפון, ולוקחת אותו הביתה, או לאמא שלי. אבל זה באמת הפריבילגיה של לגור ליד ההורים. כאילו, אני חושבת שגם, לא משנה איפה גרים, עדיף להישאר ליד ההורים. כן? אין עזרה, מה? אני שנגיד שהם היו ממש ממש קטנים. את יודעת שאם אמא שלך הייתה נשארת ליד אמא שלה, את לא היית גדלה בגליליאם. לא היית הולכת לגינות בכפר שמריהו. לא, זה היה תקופה אחרת. אבל דבר ראשון, סבתא שלי היו באים מאשדוד. נכון. כשאמא שלי הייתה צריכה. ואל תשכחי שהייתה לנו שכנה שהייתה כמו סבתא. ג'אני. וג'אני הייתה בבית. נכון. ובוא נגיד שזה היה יחסים של כך ותן, והיינו, הייתה גם נהנית מאיתנו. אני זוכרת את ג'אני. את היית באה אליה גם? הייתי באה לטולה והיה לה את ג'אני. היום כאילו נגיד זה לא היה עובר. זוג זקנים,
זה נשמע רע. שפותח את הדלת לחבורת ילדים. כן, אבל היום זה לא כמו פעם, אני יכולה להגיד לך נכון. שעזרא בעלה, הוא היה מחכה לי, היינו יוצאות מכל היציאות המפגרות שלנו בלילה, חוזרות, 2 בלילה, היה מחכה לי בחלון, היה לראות הולך, שהגעת הביתה. פותח לי את האינטרקום, היה יושב, היה לו אוזניות כאלה, היה הורג כדורגל, והיה רואה אותי, ואז היה פותח לי את האינטרקום, היה שומע שאני עולה, כי הם היו גרים מתחתנו, היה שומע שאני עולה, פותחת, ואז הייתי רואה שהוא גם מכבה את האור. איזה חמוד. הלוואי על כולנו, עזרא לי היה גאולה ושמעון. יש לי עדיין את שמעון וגאולה נפטרה שבוע שעבר. וזהו. וזה דברים שאין היום. אין היום. אז זה מה שנורא הפתיע אותי בחיבור שלי עם שמעון וגאולה, כאילו הגעתי לפה ופתאום היה לי את זה, וזה כזה, מה הקשר עכשיו? כן. זה לא 90s חבר'ה. כן. זה לא 90s. אבל מה, יש לך חברים בשכונה, נגיד לנו בבניין, יש לנו קומה מעלינו, יש לנו את ניבי וגלגול, שהן ממש חברות טובות. ניבי וגלגול. לא, מה, וחשבי איזה כיף זה. אפשר להתקדם ניבי וגלגול? סליחה. יש משחק, את לא בפורמט, את לא מקשיבה לחוגי הפורמט. אוקיי, שומעת? כן. הורה בגן שעשועים מעיר לילד שלך. קשה. למה? מה דבר ראשון, תלוי מה ההערה. את לא עמדת בתור, חמודה, יש שם תור. אז סבבה. אז אני אבוא, אני אראה נוכחות. מה את עושה? אני באה ואני אומרת מי עכשיו? של מי התור? ככה רע? רע כי זה בלתי נשלט. וזה גם לילי. זה בלתי נשלט. ואם זה לגון? לא, לילי יודעת להסתדר, גון הוא פחות. אז זה בלתי נשלט, אבל אני יכולה להגיד לכם שיש ילדים מאוד מעצבנים, לאו דווקא בגינה אצלנו, גם בגינות אחרות, שנכחנו בהם, ואני הדבר הראשוני שאני, אם דבר כזה קורה, פתאום כללות, פתאום זה, אז אני כמה לא הבנתי, ואז הילד לא יודע איך להגיב ולא הבנתי, לא יודע איך לאכול את זה. לא הבנתי, למה אתה מדבר ככה? אני יכולה לספר לכם סיפור שקרה בגינה, שאני לא נכחתי, צחי היה בגינה, ויש ללילי חברה ממש טובה, אנחנו לא נזכיר את שמה, כי אנחנו אוהבות אותה, ולילי שיחקה איתה בגינה, ואז היא באה וקראה ללילי בת זונה. אצלנו יש לזה שם, בת זונם. זה מצחיק. חכי, ואז לילי הלכה ואמרה לצחי, והיא אמרה לי שאני בת זונה. ואז צחי קם, צחי כזה חמוד, והוא קם, והוא אומר לה, הילדה, שלא נזכיר את שמה, את יודעת מה זה אומר? אני אומרת לה, לא, הם גם בכלל לא רבו. זה סתם, היא כזה, יום, איזה יפה אתה אומר, בת זונה. כאילו זרקה את זה לאוויר. יום, איזה יפה. ואז צחי החמוד גם הסביר לה, ממש זה ממש כללה לא יפה, ולא אומרים את זה, בטח לא לחברות וחברים. ואז היא אמרה, טוב, עכשיו היא יכולה לבוא אליי. שזה כאילו, זה כזה חמוד, זה כאילו הניתוק. הכי יפה שהיא אמרה, כאילו לא אומרים, במיוחד לא לחברים, ואם תולה לא נעלי מה את רוצה בת זונה, אני חושבת שמשהו קרה. נכון? ברור. אורייט. שאלה אחרונה וסגירה. יאללה, שאלה אחרונה וסגירה. אני לא יודעת מה לבחור עכשיו. אוקיי. לילי רוצה ללכת לחברה. אני אומרת לילי, כי לילי צריכה לראות אותה. לילי היא דיבה, מאמי. לילי היא דיבה אמיתית. היא טיקטוקרית. היא זה. לילי כל מה שרציתי להיות אי פעם. נכון. היא רזה, בלונדינית, מצליחה להשתזף. יודעת לקרוא שעון בכיתה א', יודעת לקרוא בלי ניקוד. איך זה קרה לי? עושה חישובים בראש. איך, אני עד היום, לא יודעת אחוזים, חשבתי בפלאפון, איך, פללתי ממש חזק בהיריון. ממש. כן, אני לא באדם שלא מאמין באלוהים, ואני חושבת שבגלל שאני לא קרובה אליו, אז שאני באמת צריכה אותו, ואני פונה אליו פעם זו באמת עונה לי את תפילותיי. כן? ככה אחרי שאמרת שאת לא מאמינה בו ככה? תראי, או שאת לא מאמינה בו תמיד, רק כשאת צריכה משהו את מאמינה בו. בול. רגע. אז אוקיי, אז ככה. אז לילי רוצה ללכת לחברה. כן. בהתלהבות, והיא באה לחברה בהתלהבות, והחברה לא רוצה. היא אומרת לה שהיא לא רוצה להיפגש איתה. אוקיי. מה? אז מי שלא טוב לו, יום טוב לו. ומה? אז נגיד, טוב, אז אנחנו נזמין חברה אחרת. סבבה. אבל אני אומרת לך לא, אני רוצה שהיא איתו.
אין מה לעשות. כן? נו, מה מה אני ישר נגיד לה? יוצא לי? אבל גם ככה קבענו ללונה פארק היום. גם ככה קבענו היום ללונה פארק. אבל אי אפשר היום, קבענו גם מקדונלדס, גם לונה פארק, גם חליפה מאדידס. איך נספיק את הכל וגם חבר? איך? אין לנו זמן. לא. וגם ים, קאנטרי וים וים רצינו ביחד, היום. גם צניחה עם דולפינים, הכל ביחד. רצינו צניחה עם דולפינים היום, אבל נכון? אז אי אפשר היום. אי אפשר אבל היום. יום אחר, בכיף. יאללה, יפה, כל הכבוד, מאי. כל הכבוד, את רוצה לסגור באיזה טיפ טוב? לא, לא, אין לך מה לחדש. לא.